Feature Engineering, מבוא לדאטה סיינס, פינה מתוך הפודקאסט עושים תוכנה. אני מניח שאני לא אפתיע אתכם אם אומר שדאטה סיינס הוא הכוכב התורן בשמי עולם התוכנה בשנים האחרונות, במידה רבה בזכות הפריחה בשוק הבינה המלאכותית, וארגונים רבים מעסיקים או מתכוונים להעסיק מדעני נתונים. יכול להיות שאתם שוקלים את האפשרות להיכנס לתחום הצומח הזה, אבל גם אם לא, יש סיכוי לא רע שיצא לכם לעבוד מול מדעני נתונים בעתיד. על כן, בפינה הזו נעניק לכם הצצה לאחת הפרקטיקות המעניינות, או אולי אחד האתגרים המעניינים אפשר לומר, בתחום מדע הנתונים. מורה הדרך שלנו במסע הזה הוא אמיר דולב. התפקיד שלי הוא Director of Data Science, ואני מנהל שלושה צוותים שעובדים על בעצם שיפורים למוצר המרכזי מתוך בעצם עולם הדאטה סיינס. בואו נצא לדרך ונפתח בשאלה בסיסית. מהו דאטה סיינס? בעצם אם אפשר לתת איזושהי הגדרה מאוד רחבה, זה לאפשר למחשב ללמוד מדאטה ולבצע פעולות שבאופן רגיל אולי בן אדם היה עושה אותם באופן ידני. דוגמה נפוצה לפעולה שכזו היא סיווג בין קטגוריות. דהיינו, על המחשב לבחון פיסת מידע מסוימת ולהחליט לאיזו קטגוריה היא שייכת. במקרה של ריסקיפייד, פיסת המידע עשויה להיות נתונים על עסקת קנייה כלשהי, והקטגוריות הן עסקה לגיטימית או הונאה. בהקשר הספציפי של הבעיה שאנחנו מנסים לפתור של סיווג בין הונאות לעסקות בטוחות, פיצ'ר או תכונה יכול להיות המרחק בין הכתובות, או איזשהו דירוג של הסיכון של כתובת המשלוח לפי היסטוריה שאתה מכיר עליה. כלומר, לקחת את המידע הגולמי ולהפוך אותו למידע שהוא מייצג את איך שמומחה אנושי יסתכל עליה. בוא נחשוב על דוגמה. יש לנו כמה גיאוגרפיות בעצם בעסקה. יש לנו את כתובת החיוב, כתובת המשלוח, ויש לנו גם את המיקום של ה-IP, וגם את המדינה בה הונפק כרטיס האשראי. אז ארבע גיאוגרפיות. אנחנו מסתכלים על החיוב ואומרים שהוא בארצות הברית, וגם כרטיס האשראי הוא מארצות הברית, אבל כתובת המשלוח היא לאינדונזיה. וה-IP בכלל נראה כאילו בצרפת. אז יש פה איזשהו סיפור מורכב, כלומר למה שיהיה מישהו שממוקם בצרפת, משתמש בכרטיס אמריקאי שמחובר לכתובת חיוב אמריקאית, ושולח לאינדונזיה. אז המרחקים האלה, ואולי אפילו יותר ספציפית, החוסר התאמות הגיאוגרפיות האלה, יכולים להפוך לפיצ'רים, ולספר את הסיפור שהאנליסט מסתכל, כשהוא מסתכל על העסקה. אם כן, פיצ'ר, בהקשר של מדע נתונים, היא תכונה כלשהי של המידע המתקבל, שמאפשרת למחשב לבצע את הסיווג הרצוי. בדוגמה שנתן אמיר, התכונה היא המרחקים הגיאוגרפיים בין הכתובות הרלוונטיות לעסקה, ואם המרחקים האלה לא עומדים בקריטריון מסוים, למשל הם רחוקים מדי זה מזה על מפת העולם, המערכת תוכל לסווג את העסקה כלגיטימית או כעסקת הונאה בביטחון רב יותר. זו כמובן דוגמה פשטנית. בעולם האמיתי, ריסקיפייד משתמשת בעוד כמה וכמה דאטה פוינט נוספים, אבל אני מניח שהבנתם את הרעיון העקרוני. הנה דוגמה נוספת לאופן שבו בחירה נכונה של פיצ'ר חדש משפרת את יכולת הסיווג של המערכת. היה תקופה שראינו שהתפתח טרנד חדש בו הפרוצטרים התקשרו ללקוחות מבוגרים, ממש בני 60-70, וגרמו להם לחשוב שהם משלמים על איזשהו שירות שמקבלים למחשב שלהם, אנטיווירוס או משהו כזה, ולהזין את פרטי כרטיס האשראי, ובעצם לקנות גיפט קארדס, שאחרי זה נשלחו לפרוצטרים, והם גנבו אותם, את הגיפט קארדס. אבל היו הרבה אינדיקציות בעסקה לגבי זה שזה לא בדיוק עסקה שבן אדם מבוגר עושה בעצמו. אז אפילו הוספת איזושהי אינדיקציה של גיל, עם איזה שהם constraints מאוד מאוד ברורים, כדי לא לייצר חס וחלילה אפליה או דברים כאלה, הגיל בשילוב עם אלמנטים אחרים בעסקה, עזרו לנו להבין מתי מדובר בעסקה לגיטימית של בן אדם מבוגר, ומתי מדובר בעסקה שבעצם פרוצטר עושה.
ורק משתמש בכרטיס אשראי גנוב של אותו מבוגר. במקרה הזה, אם כן, הפיצ'ר החדש הוא גיל הלקוח. אם לקוח מבוגר מאוד רוכש כרטיס מתנה לאקסבוקס, למחשב יהיה קל יותר לסווג את העסקה כהונאה פוטנציאלית, מאשר אם הרוכש הוא ילד בן 13. אז כפי שאתם אולי יכולים לנחש, לבחירה נכונה של פיצ'רים יש השלכה אדירה על שיעורי ההצלחה של המערכת הלומדת, וכאן נכנסת לתמונה מומחיותו של מדען הנתונים ומידת ההיכרות שלו עם התחום שבו הוא פועל. מה שחשוב הרבה יותר מהכמות זה האיכות, כלומר, אתה רוצה להיכנס, לייצר למודל פיצ'רים שהם לא יבלבלו אותו, אם זה תייצר יותר מדי פיצ'רים, מאוד יכול להיות שהם כבר התחילו לסתור אחד את השני, באיך שהם מייצגים את הבעיה, או שיהיה ביניהם הרבה מאוד חפיפה, ואז אין בהם באמת ערך, יש גם כל הפיצ'רים האלה צריכים להיות מחושבים בריל טיים, אז צריך לקחת בחשבון גם בעיות של latency שהם יכולים לייצר, בסיווג של המודל, כשיש חברות מסוימת שבהן זה מאוד חשוב, הסיווג המיידי. מגניב, אז אולי ככה שאלה אחרונה לסיום, אני מניח שמבין מאזיננו יש הרבה כאלה שמתעניינים בדאטה סיינס, ושואלים את עצמם אולי זה הכיוון המקצועי שהם רוצים ללכת אליו. אם אני אחד כזה, איך כדאי לי להתחיל לצעדיי הראשונים בצורה עצמאית בתחום? אני חושב שהדבר הכי חשוב בתחום הוא באמת לדעת, לעבוד עם דאטה ולייצר פרויקטים. למזלנו אנחנו בעולם שיש המון המון דאטה סטים פומביים ומאוד מעניינים, אני יכול לתת לדוגמה את אתר קאגל שמפרסם תחרויות בדאטה סיינס, או יש גם חברת R Studio מפרסמת כל שבוע דאטה סטים לציבור ומבקשת מהם לשלוח ויזואליזציות מעניינות או ניתוחים מעניינים של הדאטה. אז הייתי מציע באמת לפתוח גיטאב, ללכת לקאגל ולהתחיל להוריד דאטה ולהתנסות איתו. ואני באמת חושב שאם מייצרים מהם תיק עבודות כזה של פרויקטים, פרויקטים של דאטה שעשיתם, זה it can go a long way בדרך לעבודה הראשונה. אז בהצלחה למי שעושים את צעדיהם הראשונים בעולם מדע הנתונים. אני מקווה שעזרנו לכם להכיר מעט טוב יותר את התחום המרתק הזה. אנחנו נשתמע בפינה הבאה של Riskified Technology. להתראות.